שלום יונתן. בוא. מי יופי קטן? בואי. יאללה, יכול. הנה, יכול. טוב, טוב. איפה לאכול? איפה לאכול? ככה עם שלי. ככה. היי. ככה. בואי. בואי, בואי, בואי. בואי. נו, הנה. בואי. קחי. בסדר. קחי. יופי. בואי. הנה. כל הכבוד. כך, בוא. צעוד? עוד קצת. ממני? כל הכבוד. יאללה, בוא, קח. לא תמיד אפשר לזהות הקלות בזמן הקלילה, ולפעמים הבעיות צצות אחר כך. לכן כדאי לוודא שיש אחריות לכמה שנים. כך תוכלו לישון בראש שקט, לדעת שגם אם משהו קורה, יש לכם תמיכה ויכולת לתקן את האחריות. תמיד מומלץ לבחור במסלול האחריות המקיף ביותר, שיכול לחסוך אלפי שקלים לתקלות יקרות. יאללה, עוד? בואי שמיני. טוב. ביי ביי.